אהלן, אני רגב, אני אציג לך פה את הדירה. כל מי שרוצה גם מתעניין בדירה, אני אראה לכם קצת. שולחן אוכל. אוקיי, ככה כל הדירה. שם הכיוון של החדרים, החלפנו בדיוק מקרר. יש מערכת טובה, רמקולים, שולחן כדורגל. ככה טלוויזיה. ענף לחיפה. שלואיזה, שתלתי לא מזמן. טוב, נעשה את זה קצר. זה המטבח, תדם תדם. ננה, גם לתה. איזה בר, בבקשה. אוקיי, שירותים, היי. חדר אחד, לא משנה. מקלחת. זה. מכונת כביסה. חבלים. אוקיי. עוד חדר, לא שלך. זה החדר, בבקשה. ארון ענק. ואני לומד בינתיים. וזהו. מקווה שתמצא חן בעינייך.